קפיטה לטינה. יום שלישי למדנו את הדברים הבאים. טייק 2. 1, 2, 3. סיבוב של הבחורה. אאוטסייד טרן של הגבר. סיבוב ראש תוך כדי גל. ודספלוקה של הבחורה. אופציה שנייה של הבחורה היא לעשות מראה של הגבר. אוקיי? מכאן המשכנו ל-1, 2, 3. יציאה למצב שכל העל הבחורה, ותוך כדי שהבן שרודף אחרי הבחורה. זה גם סיבוב. 1, 2, 3. בן יורד למטה, ובשבע מסתובב. ו1, 2, 3. ולמדנו פרקים גל עם יד אחת פתוחה. כשהגבר מעלה את היד של הבחורה, מושך, מעלה, מוריד ומעלה. תרגיל שני. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. כמה הקדשים? שלב ראשון, עשינו סיבוב לשדו פוזישן. כאן יש לנו תנועות הגן של 1, 2 תוך כדי. 1, 2 במקום. 6, 7. קדימה. מתיחה. היד של הגבר עוברת למצב הזה, כי אם הוא יתפוס אותה ככה, הוא לא יוכל לסובב אותה בלי לעזוב את היד. 5, 6, 7. 1, 2, זריקה, שוב ידיים. 5, 6, 7 יד על הראש. נעשה את זה עם מוזיקה? תרגיל ראשון. תרגיל שני.